זה טוב, אורת התחייה, סמך ח. התשובה הנובעת מאור סדרי תורה, המתעוררת מתוך היגיון פנימי, המתפתח ממעיין החי במערכי הנשמה, הכולל כל יושר וכל היגיון, כל מוסר וכל חוק ומצווה, גדולה ונסגרה היא, באין ארוך, מכל תשובה פרטית היוצאת מתוך חשבונות הנפש הקטנים הפרטיים של בהם אלא מקומם, שעתם ופרטם ולא חזיין לחפאה על כל עובדים. ים התשובה הגדול בהמון גליו הוא רק אותו השטף הבא מתוך בינת הלב של חירות עולם הולכת ומהירה מתוך חקר הזה עולם, אשר בסודות התורה וחורמת הרזים, בכל ההופעה הרוחנית, בכל אוצר השירה וההיגיון, אשר במאור התורה. אלו רזו מיחד ישראל. ובאור גדול זה, יראה אור גאולה ובדוד עולמים. שובו אליי וישוב עליכם. אז מה הרב לדבר? התשובה כמו. אז מה הוא אומר? שחוץ מהתשובה שנובעת מתוך חשבון הפרטים של האדם עושה עם עצמו ותיקון המין הפרטי שלו, יש חוץ לזה תשובה שבאה מתוך תורת הרזים, מתוך... שזה עם התורה... מה ההבדל ביניהם? זה משפיע ברובד הגבוה הגדול, לא רק על הפעולת הרזם, אלא... לא שמעתי, סליחה, התעטשתי. זה משפיע על מה? זה משפיע לא רק על הבן אדם הפרטי, זה תשובה שמשפיעה על הכלל גם. זה ההבדל אתה אומר? גם על הגל וגם על בן אדם פרטי. ובפחת, באדם הפרטי, מה השוני בין שני התשובות האלה? הוא מדבר, זה... הכל כתוב, תתחלו, הכל כתוב בו. לא צריך לנחש. אם צריך, ניתן לכם עוד כמה דקות, תקראו שוב. התשובה שבאה מתוך דעת, מתוך דעת ועומק של היגיון עמוק. ואז? ואז מה היא עושה? היא יותר גדולה מאשר... מאשר חשבון נפש פרטי כזה שהוא לא, לא קשור לדעת, משהו אולי רגשי או משהו. שזה כאילו מה שהמצב היום, שגם העולם היום כאילו דורש תשובה להשם מתוך עומק של היגיון. כן, זה ברור, הבנתי מה המקורות הם שונים, אבל בתופעה מה זה עושה, איך הטיפול הוא שונה. הרי תשובה בסופו של חשבון זה סור מרע ועשה טוב, נכון? להשתחרר מכל הטומאה שלנו ולהתגדל. תורת הרזים מביאה אותך לא רק לסור מרע, אלא בסוף גם לעשות טוב, להגדיל את זה. כן, זה ברור, אבל מה האסטרטגיה השונה לכל העניין? הוא מסביר את זה. טוב, ניקח דוגמה מעולם הרפואה. יכול להיות שהאדם יש חיידק שחדר לתוכו. אז מה עושים? עושים תרופה להחליש את החיידק. עכשיו עוד חיידק, עוד תרופה להחליש את החיידק. אחר כך עוד פצע פה, צמח לו, שמים לו במשחה. וכל הזמן יש לו כל מיני תופעות מוזרות. אז אפשר לטפל בצורה כזו, על בודדת. כל פעם שיש תופעה שלילית אנחנו תוקפים אותה. או לחזק את כל הגוף באופן ששום דבר לא יכול לחדור אליו. זה נקרא רפואה הוליסטית. איך? הוליסטית, כוללנית כזאת. מה זה? להקפיד? לא, אני מדבר מצד עכשיו הכי פשוט, רפואי. גוף הוא מלא חוסן בריאותי וכו', ששום דבר לא יכול לחדור. יש איזה מנגנון של אוטו, מה שנקרא עצמוני, רפואה עצמונית. וכנראה שאצלו זה נחלש ולכן הוא חדיר לכל מיני דברים לא רצויים. אז יש שתי גישות שונות, נכון? אז התשובה הקטנה מתוך חשבון נפש, עכשיו יש לי בעיה עם שמירת שבת. טוב, אז אני מתחיל להתחזק בשמירת שבת. אחר כך הבעיה תפחות במקום אחר, בשמירת העיניים. טוב, אז אני עושה כל מיני נדרים וכל מיני עצומות וכולי כדי להתגבר על הבעיה הזו. אחר כך הבעיה תשפריץ במקום אחר בלשון הרע. עכשיו לא רק שזה כך, זה שניצחת עכשיו את היצר הרע
במאבק הנקודתי הזה. זה לא אומר שמחר גם תנצח. היום היצר היצר מנוצח. מחר הוא יבנה לו אסטרטגיה אחרת, כפל כפליים, הוא יפיל אותו במוח. אין לדבר סוף בגישה הזו. ויש תשובה אחרת, להרים אותך. לשייך אותך לספירות עליונות מאוד, אידיאליסטיות מאוד. כך שכל שפרות החיים כבר אתה לא מדבר אליך. זה מעניין אותך. יש לך עינוגים אחרים. לגיטימי שאדם מחפש עושר ואפילו הנאות. השאלה איפה לחפש אותו? בפח זבל או בשמיים? כשיש לך הנאות עליונות, אתה מסופק, יש לנו ציפוק. אז אתה לא צריך לנבור בהשפטות כדי לחפש שם איזה כל מיני גלולות מתוקות. אתה לא צריך את זה כבר. זאת התשובה העליונה. ולכן זה עומק הדעת. זה מה שהרב קורא בפרק הראשון של התשובה, התשובה השכלית. ומה היא? אומר עולם מלא, תפיסת עולם ברורה, מה מגמת העולם, מה מגמת של עם ישראל בתוך הסיפור הזה, ובמה אני יכול לתחום את חלקי בקידום האידאל האלוקי. וזה לא רק ידיעה בעלמה, זה חיים ממש. אתה מחושמל מהרעיון הזה, מהאידאל הזה. אז כשהראש שלך עסוק בזה כל הזמן, אין ראשך פנו לעריות, איך אומר הרמב״ם. העריות נכנסים רק לראש פנו בתורה. וזה לא במקרה שיש הרבה דימויים כאלו, גם בתורה של בכתב וגם בתורה של בעל פה, בין המשיכה המינית לבין התורה. כל ספר אשר אשרים מדבר על זה. כלומר, אנחנו עשו דימויים, לא מצאו דימויים קצת יותר צנועים. או ארון הקודש, אלו שני בדים שדחפו את הפרוכת. אומרים חז"ל, כמו שתי דדי אישה. אין לך דימוי קצת יותר צנוע, הם אחרי ישיבות. לא. וזה אתה מכיר. אתה יודע מה זה התשוקה המינית. אתה חווה אותה חזק מאוד. אותו דבר צריך להיות תשוקה לריבונו של עולם. יש בך כוח של תשוקה, שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכך. אם אתה לא תביא אותו לידי סיפוק למעלה, הוא יבוא לידי סיפוק למטה. לא שהתשוקה המינית כלפי אשתך זה דבר זול, חלילה. אבל אם אתה רק בזה, אז אתה אדם נבוב. וכל שכן, אם אתה סוטה, לא בקידושין, כל מיני זנות למיניהם. עד כדי הביתיך בלילות, אומר דוד המלך. לא מצליח להירדם. הוא אדם מאוהב, באהובה שלו. הוא לא מצליח להירדם, הוא נדודה שלו. ככה דוד המלך. לא מצליח להירדם מרוב תשוקה לריבונו של עולם. אבל לזה לא מגיעים מתוך חשבון נפש נקודתי. על זה שאנחנו תוקפים את כל החולשות של עצמנו ומולי. זה על ידי כך שמשייכים אותך לעולם יותר עליון. ואיפה אתה מוצא עולם עליון? בתורת הרזים. תורת הנגלה היא נורמטיבית, היא רק אומרת מה צריך לעשות. היא לא משנה לך את הדעות. כלומר, אתה יכול להישאר אדם המוני מאוד, ילדותי מאוד, שטחי מאוד, ודקדקן מאוד, והלכה. אז אין הבדל מהותי בינך לבין אדם מרוחק מתורה. כי יש לך עוד אותם חשקים. רק שאתה רוצה שיקשר. אתה מתלהב מסטייק, בדיוק כמו. רק הוא אוכל סטייק טרף, אתה סטייק כשר וסטייק למהדרין וכל וכולי. גם הוא, שלוש תשוקות מיניות כל היום, גם אתה. טוב, רק שהיא מותרת, רק עם אישה אחת וכולי וכולי. גם הוא, יש לו, לא יודע, דחף לרכושנות ולאגור כסף וכולי. וגם אתה. לא, אבל בלי לגנוב. אבל אתה שפל. אתה לא דבק בשם. זאת לא תשובה עדיין. התשובה שלכל אליה נשואות אומר הרב, זאת התשובה הזאת, התשובה השכלית. שאתה עובר, עובר ממש טרנספורמציה של אישיות, מטמורפוזה של אישיות. אתה לא אותו אדם כבר. וגם הוא מזהיר אותך הרב בפרק ג' אם אני זוכר. תיזהר. אתה הולך לקרוא את הספר שלי, אתה הולך להשתנות לחלוטין. יש לך פה עוד התשובה, צהוב. לא? צהוב אני מצוי בו, אם לא נחפש משהו אחר.
יש לך את הרגיל? לא, אלה הקרואים. גם לבן אין? אלה הקרואים. לא, לא צריך. לא, זה לא הצער, הצער יש לך. יש לבן? יש פה את הרגל התשובה. אז תמיד, מחפש בו, יותר מסובך. רגע. איפה אומר? לא, זה לא רגע תשובה. איפה זה רגע תשובה? אין לי. זה דלת פסקה ב' על ידי התשובה הכל שם לאלוהות על ידי מציאות כוח התשובה השורר בעולמים כולם שם הכל הוא מתקשר במציאות השלמות האלוקית כלומר מדבר על התשובה האלוקית של הזרם של חזרת חיי השם לתוך המציאות עכשיו הוא מדבר בסוף הפסקה הדבר שנראה זהה אבל זה שונה לחלוטין תראו מה הוא אומר על ידי הרעיונות של התשובה לא התשובה עצמה, אלא הרעיונות של התשובה. זאת אומרת, מה שאתה חושב על התשובה, כתוצאה מלימוד. דעותיה, הרגשותיה, כל המחשבות שלך עכשיו, הרעיונות והדעות, הרצונות והרגשות, מתאפרים ושווים להיקבע בעצם תכונתם בתוכן הקודש האלוהי. אתה הופך להיות אדם אחר לחלוטין. וכאן ואילך, אתה עונד משקפיים אלוהיות. בכל דבר אתה רואה אלוהי. זאת אומרת, בדיפולט שלך, אתה מיד רואה את האלוהי שבדבר אחר. ואתה לא מושפע בכלל מהחזה החיצוני של הדברים. אני אמחיש לכם. למשל, אתה רואה היום בחדשות, אתה יודע, מפלגת ש"ס, היא מתכסחת עם מפלגת, איך קוראים להם אלו? השמאל הקיצוני. אתה בכלל לא רואה מי זה, לא מעניין לך, לא מדרי ולא מדרתי שם, איך קוראים לה. אתה מיד רואה שור הבר והלוויתן שמתקשים אחד בשני. בדיפול זה מה שאתה רואה אוטומטית, אתה לא חושב על דבר אחר. אתה מבין שיש בו מאבקים פנימיים בין הרוחניות הקיצונית לבין המטריאליזם הקיצוני, וזה מתקטש כדי להגיע לאיזושהי שלמות. וכן בכל דבר ודבר. כשאתה עובר על הסדר את ספר אורות התשובה, לומד ולומד ולומד אותו, בסוף אתה כבר לא אותו בן אדם. אתה שייך לספירה אחרת באופן טבעי, לא מלאכותי. זאת אומרת, טוב, מה אני צריך לחשוב על פי הרב קוק עכשיו? אין, ככה אתה חושב, ספונטנית ככה אתה חושב. השתנית, אתה לא אותו בן אדם כבר. אתה כבר לא חי בעולם התחתון, אתה שייך לעולם העליון. וזה רק התורה, זה מה שאומר הרב, זאת התשובה העליונה. וזאת התשובה היחידה שהיא תשובת אמת. אחרות הרבה פעמים הן תשובת רמייה. אז שאתה מגיע לזה, כל התשובה... זה עדיף מכלום, אני אומר, טוב שיש שוטרים, יש פחות רוצרים ברחובות. נו, וכי הם הפכו להיות לא רוצרים? הם רוצרים. בשנייה אחת שלא יש יותר, הוא ירצח. הוא לא ישתנה הבן אדם. הוא רק נמנע מלרצוח מפחד העונש, אבל הוא לא עבר שום שינוי. הוא ילך במקומות אחרים שאין שם משטרה חזקה, הוא יהיה רוצח. אז עדיף זה בכלום. אבל אנחנו עולם פרטי שלנו, אנחנו חוזרים בתשובה על משהו מסוים. אז זה מה שאני אומר, האם אתה תחזור בתשובה בזה שאתה מתביית על הבעיה הנקודתית הזו, או בזה שאתה מתעלה. אז בכלל הבעיה הזאת לא מגרד בכלל. לא מדבר עליך כבר. יש לך חשקים אחרים. אתה זוכר כשהיית קטן, שלחת עם מוצץ, יש לך זיכרון עד אז? יום אחד, אמא שלך שלפה לך את המוצץ. התחלת לצרוח עם המדורה. אתה זוכר את העצבות הנורא? והיום כשהגעת לבית מדרש,
נדרש ממך מאמץ לא לשים מוצץ בפה? לא מדבר עליך כבר. למה? וכל עוד מלמנטר זה תורה אישה להגיע לזה? לא. בלי תורה עניינה, בחיים אתה יגיע לזה. אתה תהיה אותו אדם. אנחנו נגיד יוצא... ואתה יכול להיות לוליאן אדיר בתורת ההלכה. ואתה אדם רדוד ונמוך. זה נגיד מוגדר תורה... זה תורת הרזים. זה תורת הרזים. למה זה בהכרח כך? כי היא לא דנה בנושא הזה. היא לא דנה בנושא הזה. זה תורת הגוף. זה הקודש לשפת הגוף, זה הלכה. חשוב מאוד, כנראה, לא באים לבוז להלכה. אם לזה אתה תהיה תמה. אבל זה לא משנה אותך. אתה נשאר אדם המוני, פשוט. אין פוס קופוס, מה ככה, במגיקה אתה תתהפך. כשאתה לומד את התכנים העליונים האלו, מזדהה איתם, מתחגש מהם, בסוף רוצה אותם, ואין לך רצון אחר. זה תוכן החיים. היחידי והבלעדי שלך בחיים. אז זה לא מדבר. זה לא מהר שאתה חסול לחלוטין ושאתה לא תחטא וכו' וכו'. אבל אתה לא נמשך לזה. תמיד צריך להיות על המשמר. זאת אומרת, יש הבדל בן אדם שצרח סמים והוא נגמל. נכון? ואשר אדם שלא צרח אף פעם. זה לא מדבר עליו בכלל. בפרק התשובות התשובה שכלית בנייה על שתי התשובות הראשונות. נכון, מבחינת הגידול של הילד. אבל נגיד אנחנו, אם אנחנו רואים לנו תשובה רוחנית וטבעית ואמונית, אז אנחנו נוכל להגיע בתשובה רוחנית. מה שהרב מתאר זה המסלול הנורמטיבי. עכשיו הוא מסביר במאמר הדור, שהדור הזה איננו מסוגל כלל לשוב מיראה. מיראה, מיראת העונש. אבל מאוד מסוגל הוא לשוב מהאהבה. כלומר, הוא אומר, בצורה מטאפורית הוא אומר, הוא רוצה להיכנס לירושלים של מעלה לפני שהוא נכנס לירושלים של מטה. זה לא נורמלי. נו, אז מה נעשה נמרוגז? אבל נראה לו את הפתח של ירושלים של מעלה. נגיש לו, ידעני מיליונים. זאת אומרת, הוא עכשיו מסובך בעריות, הוא רוצה לדבר על הקודש העליון ביותר. מגמת המגמות של אור הישראלית והשפעתה על האוניברסל וכו' וכו'. היה קודם תשמור שבת, מה אתה מלפיד את המוח עם רעיונות כאלו עדונים? שבת לא ידבר עליו. זה הפוך כאילו. זאת אומרת, איך בונים בית דרך כלל? יוצקים יסודות, מרימים קירות ויוצקים תקרה. פה בונים אחרת. מביאים תקרה עם מנוף, מורידים קירות, אחר כך שמים יסודות. משונה, אבל ככה זה. זה או זה או כלום. צריך להכניס את זה לראש. אני לא מדבר על כמה אנשים חורגים בדורנו. יש אנשים שטחיים, קטנים, שלא יודעים מה הם עושים בדור, אבל הם חיים בדור שלנו. אז יראת העונש כן מדברת אליהם, וזו הדרך היחידה להחזיר אותם. ויש גופים שמטפלים בזה. וזה בסדר שהם קיימים עם הגופים האלה. הבעיה שמפרסמים את זה. זאת אומרת, אם הם עושים את זה בחדרי חדרים, על ידי הפחדות, בגינום וכו' וכו', הוא יקרה לך אסון, יש לך תמות, דברים כאלו. וזה מחזיר אותם. זה כמו המשטרה שמונעת מפושעים להשתולל. זה רצועה בישה, זה נקרא. וזה בסדר. אבל עם חלונות אטומים, קירות אטומים, אף אחד לא שומע בחוץ את המסר הזה. הבעיה, שבגלל שהם עצמם לא מבינים כלום, עושים קלטות וידאו, וזה נמצא ביוטיוב וכו'. אז זה נגיש לעם ישראל. וזה קטסטרופה. כי אם זאת התורה, מי רוצה תורה כזאת? אז אנחנו סוגרים את זה. אתה יכול להזריר את המסגר? זה לא חמקה. אנחנו יכולים אז לדלג על תשובה... בדור הזה אין ברירה, אומר. אין ברירה. אין ברירה. אין ברירה, אומר. וכשאנשים תבועים מאוד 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 בזוהמה של החטא היום, צריך תחופה חזקה מאוד. בתחופה חזקה מאוד זה הרזים. עכשיו שיהיה ברור, כל פעם שהרב מדבר על הרזים, הוא לא מתכוון שאתה תלך לפתוח את ספר הזוהר וספרי אריז"ל. זה בשביל יחידי יחידים. הוא מדבר בתרגום. תרגום כוזרי, מהר"ל, כדברי הרב קוק, זה תרגום בשפה נגישה לנו. מתחבר משהו הרבה יותר גבוה מסתכלות שטחית. מה? מתחבר למשהו, הסתכלות הרבה יותר רחבה. זה ברור, למה אנשים רבים על שטויות? כי זה עולמם. אם היו עסוקים בעידנים נשגבים, אין להם זמן להריב על שטויות היום.
הרבה פעמים בזוגיות זה עולה על סרטון, כי הם אנשים קטנים, זה גיל הגן, זה המנטליות שלהם. אם היו אנשים גדולים, אם אידאלים נסגרים, יש בזמן להרוג על שטויות. אתה מבין? טוב, אז בואו נראה שוב בטקסט. התשובה הנובעת מאור סתרי תורה. התורה העליונה הזאת, תורת האמונה, מה שהרב ציודה, יש מטבע חז"ל חדש שהוא הטביע, לימודי האמונה. שתדעו, המינוח הזה לא היה קיים עד הרב ציודה. תחפשו בכל הספרות התורנית, לא כתוב אף מקום לימודי אמונה. אפילו הרב קוק לא קרא לזה ככה. חלק הרוחני של הדבר. כן, חלק העיוני, חלק הרוחני, חובות הלבבות, כל מיני... עירת שמיים. כשהרב קוק אומר עירת שמיים, הוא לא מתכוון רק לעירת שמיים. לכל הדיציפלינה הזו של לימודי אמונה. הרב תודה, אתה מגיע הזמן לתת לזה תווית ברורה. הוא קרא לזה לימודי אמונה. אז זה הכוונה אור סתרי תורה. עכשיו כמובן יש מדרגות אין ספור, כמו שבלימוד הפשט יש משנה, גמרא, ראשונים, אחרונים, מקצות החושן וכו', ואתה לא ישר מדלג לשם, אחרת זה רעוע. כן, בלימודי אמונה. יש מה שנקרא קמח, קבלה, מוסר וחקירה. ובסדר הפוך. קודם כל מוסר, אחר כך חקירה, אחר כך קבלה. אתם לומדים קודם כל את ספרי מוסר, כמו מסילת ישרים, שמונה פרקים לרמב״ם וכו'. חקירה זה כוזרי, מהר"ל וכולל כדברי הרב קוק. קבלה זה במינוחים המקצועיים המדויקים של תורת הקבלה. אם אין קמח, אין תורה. ואם אין תורה, אין קמח. תורה במובן הפשוט, משנה, גמרא, הלכה וכו'. אבל בלי העולם הפנימי, היא תתמוטט, במיוחד בדור הזה. זה תורה יבשה. הדור הזה הוא דורש עונג. הוא לא יכול לחיות במשמעת עיוורת. הוא חייב למצוא בזה בתיקות, עונג, דחף פנימי. ואז הוא מוכן למסור את הנפש במה שהוא מאמין. מה שהוא לא מאמין, הוא לא מוכן להזיז את עצמו מילימטר אפילו. כלום. מתמרד, לא אכפת לו להיכנס לכלא, הוא לא יעשה כלום, לא? אי אפשר לשבור אותו. אז התשובה נובעת מאור סתרי תורה המתעוררת מתוך היגיון פנימי, המתפתח ממעיין החי במעקה הנשמה, שאותו היגיון פנימי כולל כל יושר וכל היגיון, כל מוסר, כל חוק ומצווה, הכל נובע משם בסופו של חשבון. גדולה ונשגבה, שאת התשובה הזו, היא באין ארוך מכל תשובה פרטית שבאה לתקוף את החטא הנקודתי שאתה עסוק בו. גם בפרק שלישי, אני לא חושב את התשובה, כן, תשובה פרטית מפורשת ותשובה סתמית כללית. תשובה פרטית מפורשת, אדם יודע שיש לו רשימת מכולת של חטאים, הוא צריך להתמודד איתם. יש מצב, הוא לא יודע איזה חטאים, פשוט הוא מרגיש זיפת. הוא מרגיש שאין אור השם שוכן בקרבו, וזה לא החטא הגדול ביותר. כמו שלפעמים אתה הולך לרופא, אתה אומר לו, אני גמור. הוא בודק, אין לך כלום. לא יודע, יש לי תחושת סמרטות. כי באמת אין איזה מחלה ספציפית. כל המערכת היא תפוקה פשוט. הכל לא מתפקד כמו שצריך. אתה צריך עכשיו ויטמין, לעשות ספורט, לאכול בריא, לשנות את כל אורח החיים שלך. זו התשובה העליונה. אז היא הרבה יותר גדולה ונשגבה, היא באין ארוך, מכל תשובה פרטית. היא יוצאת מתוך חשבונות הנפש הקטנים והפרטיים, שאין בהם אלא מקומם, שעתם ופרטם. כלומר, עכשיו זה נכון, הצלחת להתגבר, אז זה לא אומר שמחר תתגבר. נו, ניצחת בקרב, חזק מאוד, מגיע לך צלש, ואל תבוז לזה, כי אנחנו אוהב אותך. הרבה פעמים נערים אומרים, טוב, נו, ביג דיל, ניצחתי היום להתגבר, מחר אני אקשה לזזות. לא, כל פעם שאתה מתגבר, אנחנו אוהב אותך, וזה מוסיף עליך אור. אבל אין לך ערובה שמחר לא תקשה שוב. תן בהם אל המקומם, שעתם ופרטם.
ולחזיין לחפה על כל עובדים. זה לא תשובה מסוגלת לחפר על כל המעשים. יש חטאים נוראים שתשובת התאה לא מסוגלת להתמודד איתם. היא לא מחפרת. רק תשובה היא לא יודעת ביותר. מה? היא לא עוזרת. יש הרבה שהפחידו הרבה נערים על זה, על זה שמשחיתים זרע לבטלה. אומרים, התשובה לא עוזרת. אז שדמות. התשובה תתרה לא עוזרת. התשובה אילה כן עוזרת. מה התשובה אילה שכן תעלו? שינוי. תפיסתי. תלמד לימודי אמונה עמוקים מאוד. ואז לא ילך צורך יותר בזה. למה אנחנו עושים את זה? כי חסר להם עושר בחיים. אז רגע אחד, הם מקבלים אנסטזיה, הרדמה כללית, גירוי, עוררות. אז הם שוכחים את מר לבבם ברגעים האלו. נו, דקה אחר כך פעם יש את מר לבבם. אז הם הופך להיות כמו סמים. למה אנשים הולכים סמים? כי רע להם בחיים. אבל בן אדם נגיד לא חי. מה לא חי? אז, לא. אז הוא לא יצא מזה. לא, הוא לא משחית זרע. כאילו כבר לא מציאות כזאת שזה מה ש... ברוך השם, השכב. אז זה כבר נחשב שהוא הגיע למצב של תשובה עילה שמחפרת? כנראה, שאם הוא הצליח להתגבר, כנראה שהוא התעלה לתכנים יותר עליונים. שיותר נותנים לו סיכוי לחיים. אבל בדרך אחרת אין סיכוי. כמו כל ההתמכרות. סמים, היום אייפון זה התמכרות. אני לא צוחק, זה ממש, זה מפחיש הרמון במוח בזה צורה. אני רואה לפעמים נערים ככה ממש מסומנים. לא מצליחים להתנתק שנייה אחת. אפילו בבית הכנסת, אפילו עם תפילין, לא משנה. תוך כדי חזרת השעת, תוך כדי 18, מוציא את האייפון ומסתכל. הוא לא יכול. באמת הוא לא יכול, זה, אין מה לאכול עליו. הוא לקוד כבר. הוא כל כך צרח, שזה מפחיש הרמון, וללא זה הוא מרגיש חנק, כמו אדם שצריך את המלאת הסמים שלו. זה בדיוק אותה תופעה. וגם יש, איך קוראים לזה? שכחתי את המינוח המדויק. זה פחד של לא להיות מעודכן. לא יודע איך קוראים לזה, יש מינוח מדויק. חרדת שרתימה. איך? בדיוק. אתה חייב לדעת כל מה שקורה כל רגע. יש איזה היפופוטם שהתעטש באפריקה, אתה חייב לדעת, אחרת העולם חיי חריר. אבל כשהוא לא ברא אותך עם אנטנות כאלו, נכון? כשהוא ברא אותך שתהיה כאן ועכשיו, לא שם. אז אתה אף פעם לא חיית כאן ועכשיו. אתה יושב עם אשתך, כל שנייה, טיטיטיטיטיטיטיט. אתה מוסד כל הזמן. אתה לא חי. אתה חייב לצחוק אינפורמציה באופן תמידי. זה סם, זה סם לכל דבר. זה הוכח על הרבה מחקרים, וזה מכניס אנשים לעצבות, לייאוש, עד כדי התאבדות. זה מחקרים לא של יהודים, של גויים, דבר הזה, זה ידוע. אז איך יוצאים מזה? על ידי תורה עליונה. פשוט מאוד. רק לימודי אמונה יכולים להוציא אותך מהזה. גם זה, זה עניין של תהליך, זה לא... ודאי, אבל בבת אחת. בבת אחת אתה מתאפר מכלום ליק לאדם גדול. אבל זה הדרך, לא צריך לחפש דברות אחרים. אז ים התשובה, זה דבר פתוח, ענקי, אוקיינוס. ים התשובה הגדול בהמון גליו הוא רק לבלעדי אצל הרב קוק. זאת אומרת, אין דבר אחר. הוא רק אותו השטף הבא מתוך בינת הלב של חירות עולם. עולם החירות. ההולכת ומהירה מתוך חרקי רזי עולם. שזה רזי תורה. יש שם יסודות התורה וחוכמת הרזים. בכל הופעה הרוחנית, בכל אוצר, השירה והיגיון, אשר מבואו התורה. שירה לעומת זמרה, לעומת שיחה. זה דבר עליון ביותר. זה הביטוי הכי עליון של הנשמה. אלורה זו מייחל ישראל. עכשיו השאלה שאני שואל אתכם, מה זה עושה בספר אורות, הפסקה הזאת? זה אתה מתאים לדורות התשובה, נכון? זה הדור שלנו. הוא בא להסביר לך, תכף אני הבאתי לכם פסקה באורות הקודש.
הוא בא להסביר לכם הרב, שמה שקורה עכשיו התחילה לאומית זה זה. מה מסתתר מאחורי התחילה לאומית זה הדבר הזה. אז למה זה לא נמצא גם בעוד התשובה? כי יש פסקות, נגיד, בעוד התשובה, יש פסקות שנמצאות בכמה מקומות. תראה, יש המון פסקות, קודם כל יש פסקות שמופיעות כפול, גם פה וגם שם. גם בעוד התשובה, בעוד התורה וכו'. אבל הרב סעודה קטלג. זאת אומרת, מה המסר העיקרי בפסקה הזו? אז יש איך להורות. כל אוצר עשירה וגאון שם ממור התורה. אלו רזו ביחד ישראל. לא, תתחיל לעשות משאלה ושם תראה אין אנשים עם מיקרופון. בגלל זה אתה, מי חושב על זה? הוא מדבר על התת מודע קולקטיבי, שדוחף את כל העשייה הנפלאה של הציונות. ובאור גדול זה יראה אור גאולה. זאת אומרת, הגאולה לא תבוא משום דבר, שום דבר אחר עם זה. כפי שאומרים, איפה הוא כותב את זה כבר, הנה, בפסקה נ"ז למטה, תסתכלו, הוא מצטט פה זוהר, ובגין דעתידין ישראל למיתה מאילה לדחייה דהי, דהיו, היי ספר הזוהר, איפקו מן גלות המרחמים. זאת בזכות שעתידין ישראל לטעום מילן החיים, שהוא הספר הזוהר הזה, ככה ישראל יצאו מהגלות ברחמים ולא בדינים, כלומר לא בייסורים ופוגרומים וכו' וכו'. כי ברגע שאתה שייך לאידאל הזה, אתה בעצמך מניע את עצמך לגלל, לא צריך לקבל דחיפה. כי אחרת זה בעיתה, ובעיתה עם תו זה גם בעיתה עם תת. וזה הפתרון לכל תחלוי הדור, לדעת. כל מה שעושים חוץ מזה, זה פלסטרים. כל מיני טיפולים. יש אנסים, יש חוצרים את נשותיהם. וסמים, והרשימה היא אינסופית. אז כל דבר, מקימים ועדה, איך לטפל בתופעה הזו, בתופעה הזו, בתופעה הזו. אבל מי הוליד את כל אלה? התפיסה הקלוקלת החילונית. אז כל עוד שלא נשנה לחלוטין את התפיסה הרווחת במדינת ישראל, עדיין יהיו בה כל התחלויים האלה. ומאיפה נינק תפיסת עולם? עם הדרכות אופרטיביות, איך לבנות את התחייה הלאומית בישראל, מפה. לא צריך לחפש לשום מקום אחר. זה הספר. זה מסילת ישרים של מדינת ישראל. ולכן כל מי שמסוגל לעסוק בזה, אם הוא לא עוסק בזה, הוא פושע. כי מעטים מסוגלים. להבין, להפנים, לחיות, להתרגש, להתלהב. להיות מחושמנים מזה ולפעול לקידום הרעיון המפני הזה. רוב האנשים הם פרגמטיים, טכניים. וזה תפקידו. אדם הוא בהמה תושיע השם, איך לשם אנשים מבחינת בהמה, אנשים מבחינת אדם, ויחד הם מושיעים. וקובץ קטן מבחינת אדם. והם מתווים את הדרך היחיד במדינת ישראל. וזה פה. זה לא שיש מקומות אחרים קצת פחות טובים. אין. תתחילו לחפש. עוד 2,000 שנה לא תמצאו. זה הספר היחיד שעוסק בדבר הזה. מכל הטיפולים האחרים, זה מה שנקרא חכמי חלם. מכירים את הסיפור של חכמי חלם? היה גשר על שני הרים, עם חור בגשר. אנשים עברו, נפלו, ומתו. כי עד שלקחו אותה, מביאו אותה בהליקופטר לבית חולים, הוא רואה גס וגוסס, מת. אז בא מישהו מבריק, אומר, אנחנו נבנה בית חולים, תחת לחור. מי שנופל, מיד אנחנו מטפלים בו. כל הגיל לסתום את החור. נבנה בית חולים. אז זה כל הסדנאות של קוצ'ינג וכל הדברים האלו, זה חומר חלם. והכל, שתבינו, כל המקצועות, כל הרפואה, שבטח ובטח הפסיכולוגיה וכו' וכו'. כל התחלואים הנפשיים וכו', בגלל התפיסה העקומה שאיננה תואמת לנשמת ישראל. אז זה מוליד כל מיני מחלות נפשיות, שיש להם אחר כך להשלכות למחלות גופניות ולתופעות קטסטרופליות בחברה הישראלית, של רצח ושוד וניאוף וכל מה שאתה רוצה. וכל דבר רוצים לטפל נקודתית, זה לא יעזור כלום, הכל רק מהיסוד.
זה בוודאי. אומר הרב קוק, מי שרוצה סיפוק במדינת ישראל, איך שהיא עכשיו, הוא מטומטם. אנחנו איננו מחוברים כלל וכלל להווי הישראלי, כי איננו ישראלי. למה אנחנו כל כך אוהבים את מדינת ישראל ומוסרים את נפשנו מדינת ישראל? כי היא הגרעין למלכות ישראל. ובוודאות מוחלטת נצמח מזה מלכות ישראל. אבל צריך להפשיל שרוולים ולהביא אותם לידי כך. ואיך עושים? משכנים אנשים. עולם דיבורות, זה הכל. משלים את התפיסות. בדיוק כפי שבעל הרצל. אנשים מקובעים בגלות, מבחינתם אנחנו פה עוד מיליון שנה. הוא התחיל לזעזע את האנשים. אפשר לצאת מהבוץ הזה ולהקים מדינה. מה מדינה? מה נצורה פה מדינה? אנחנו יהודים מדינה, אבל זה קשור. חשבו אותו למטורף. אז מישהו אמר לו, אתה רוצה שאני אוכיח לך שאתה מטורף? בוא, אני אכניס לך לבית כנסת, דבר עם הרב. בבית כנסת הגדול בצרפת, בפריס, נביא פתוח. דבר עם אנשים, זרקו אותו לכל הרוחות. בוא, דבר עם הרב. צחק לו בפרצוף. אמרו, אבל זה כתוב בתנ"ך. לא באמת. הלכת על המשיח. זה לא דבר שאנחנו יכולים לקדם. זה דבר מיסטי, זה דבר משיח. כשרוצים להגיד אדם מטומטם היום, מטורף, הוא אומר משיחי. תראו איך החילונים מדברים היום על ה... קוראים למשיחים. כן, המשיחים. הם מטומטמים, רוזי הזיות, הם לא ריאליסטים. ואתם רואים שהספר הזה שינה את היהדות כולה. כולנו פה, בארץ ישראל. הוא אמר, אם תרצו את זו אגדה, זה ישים. ספר אחד, שינת כל ההיסטוריה הישראלית. בלעדיו היינו עדיין שם. כנפה יש שלך מקום הרצל, נדר, בוזגו, זה לא חשוב. זאת בלי אדם כזה, שכותב דבר כזה, מהפכני ומשנה את התפיסות, שאחר כך רוקמים אור וגידים ומתרגמים במדינה ובצבא ובחקלאות וכו' וכו'. אבל הכל התחיל ברעיון. הרעיון הזה שינה את הכל. יושב יהודי בין המקירות בבית נטוש, כותב. אגב, הוא חשב רק לכתוב. הוא אמר, אני יודע לכתוב. אבל במקום שאנשים שואלים אותי, שהוא רואה שאף אחד לא מוכן להירתם למשימה ולהתחיל לעשות קונגרס, לשכנע את האנשים. אז הוא עשה בעצמו. עכשיו ספר ב', אורות. הוא הביא אותו לנו לשפילה של משה בן יוסף, זה משה בן דוד. זה מגמת המגמות. כל מה שכתוב פה יהיה בפועל במדינת ישראל. מתי? תלוי בך. תלוי בך, תלוי בך. ככל שתירתמו למשימה, לחיות על זה, להתחשמל מזה ולחשמל אחרים, זה יותר מהר. ככל שתתעצלו, נשלם על זה מחיר כבד של אובדנות, של חיילים שיערגו, של אסונות שפגדו את מדינת ישראל בגלל כל הטעויות המדיניות. ואם אנחנו יש להם טיפה של עמת ישראל, צריך לזרס את התהליך. אמנם כתוב, אני בעיתה אחישנה, זכו, אחישנה לא זכו בעיתה. אבל אין מקרא יוצא מדי פשוטו ברגרה. כתוב, אני בעיתה אחישנה. כלומר, גם במצב של בעיתה אפשר להחיש. ואיך מחישים? על ידי רזי תורה. התורה הגואלת. זה תורה שגואלת. היא גואלת את התפיסות, היא יוצרת מהפך בתפיסות. אחר כך, אף אחד לא יבחר בניצנים האלו שיש בכנסת. יבחרו אנשים על רמה שהם מסוגלים לקדם את האידאל הישראלי האמיתי, או אותנטי. אז המדינה תראה אחרת. ואז הסתובבו באופן חופשי, בירושלים, ברחובות, נביאים וכו', וכל מיני אלור, כל מיני סוטים למיניהם. כל מה שאנחנו לא רואים, כל התופעות השליליות, הן נורמליות לחלוטין לאור התרבות הקלוקלת שהם צולחים יומם ולילה. קוראים לבית ספר הרעלה. מדיה הרעלה, ספרות הרעלה, ולצערנו הרבה פעמים גם בכנסת זה הרעלה. יושב אדם רדוד מאוד, טכנאי בקושי, עם תפיסות אסלאמיות או נוצריות, שהוא מכניס את זה בכוח בפסוקים, עוד הרעלה. ועם כל זה, המשרד חייב לקיים. זה לא יומן, זה אור של פיל כבר. מרימים אותו יומם ולילה וחי וקיים.
ומוסר את נפשו על עם ישראל, על ארץ ישראל, על מדינת ישראל. בזכות הצדיקים שהם... בזכות הנשמה האדירה שלהם, נשמת הדוח. כך הוא מסביר הרב. השכינה שנמצאת בתוכנו, גואל חזק בתוכנו, בתוך נשמותינו. והיא מפעילה את ההצלחה האדירה של מדינת ישראל. לא התסיסה. קורא לזה הרב קוק, שמאמר על ירושלים, במאמר הראייה. הלבישו את בן המלך בבגדים צועים. במחשבות כאלו, ככה הוא כותב, לא רק שהם בכוחם להחיות עם מת, אלא בכוחם להמית עם חי. וכל התרבות הקלוקלת, החילונית ציונית. יש את הציונות של קודש קודשים, יש מה שאנשים מסבירים על הציונות, ומתוך כך גוזרים הנחיות אופרטיביות מה לעשות עם הציונות. רעי. ואתה לא מבין. אז מאיפה ההצלחה בזירה הזו? מאיפה המסירות נפש הדירה הזו? בטח בטח לא פרי של התפיסה הקלוקלת הזו. הנשמה מפעילה אותו. ולכן אומר הרב, חושר ואור משמשים ברבוביה. כי מצד אחד הם עושים מעשים כבירים, מצד שני, אנשים שפלים מאוד. זה מדינה וכל מיני דברים מגילים. התפיסה היא מולידה את המעשים הטמאים האלו, והמעשים הכבירים זה נשמה. אז איך אפשר לדעת, נגיד, חילונים, איך אפשר לדעת את התשובה העליונה הזאת? אני אומר, אותם על אידאלים, זה ידליק אותם. בדוק. יש כל מיני אידאלים שהם כאילו חיים אותם. לא, תאמין לי שלא. אני מדבר לכם בתור ניסיון. מה זה? הייתי מרצה בצה"ל 10 שנים. כל הרצאה מחיאות כפיים זוהרות. לא בגלל שאני מרצה מאלף, בכלל לא. פעם ראשונה ששמעו מסר שתואם לחלוטין מה שהם חיים. הם מחאו כפיים לעצמם. בהתחלה לא ידעתי, הייתי נער צעיר, בן 30, משהו כזה. מה אני אדבר? חיילים ככה עם בנות, ברדק שלהם. המחקרים שלי רקדו מרוב השקשוק. אמרתי, עזוב על החיים על המוות, אני מדבר רגיל. בלי שחק וכחל. רגיל, כמו שאני מדבר איתכם עכשיו. אתה רואה על העיניים בורקות. קשיבו, בקשר רב. 150 חיילים וחיילות, שקט מוחלט. מקשיבים, 1.5 שעה. חכה מוחאים כפיים סוערות. כי זה בדיוק מה שהנשמה רוצה לשמוע. הם לא יודעים בעצמם מה דוחף אותם לעשות את מעשים כבירים האלה. פתאום יש מסר רציונלי, מובן, שכלי, שבדיוק מתרגם מה שהם חשים. עכשיו הרבה אתה מדבר את השאלה יותר טוב, אבל הם מתחיל לדבר במופעים תורה, הם... כן, כי אתה לא מאמין בהם. תעזור בתשובה. אתה לא מאמין בהם. מה, מדבר איתם תורה? רגיל. רגיל. אתה לא צריך להתנצל, דבר רגיל. הנשמה שלו זה בדיוק כמו הנשמה שלך. הוא זרע הקודש של אברהם אבינו, ביצחק ויעקב. זיבלו לו את המוח, אבל הנשמה היא אותה נשמה. וכשאתה מדבר, מי שומע בסוף הנשמה? וזה מתעוררת. צריך להדליק נשמות. זה לימודי אמונה. אני לא מרתיח כלום. זה מעין חומר שמדליק את הנשמה. חומר פילי, זרע זיתון. מתחיל לדבר, הנשמה נדלדת. הוא מעצמו, הוא חוזר. וזאת התשובה העליונה. שהרב אומר לנו שזו הדרך היחידה להחיות את הדור. לא כל מיני הוכחות וזה. תביא אותו למצב אבסורדי שאו שתאמין או שאתה טמבל. טוב, אני נכנע. בסדר, אז מה? עכשיו הוא מלא מרירות, כי הוא בהכנעה. פה הוא צריך להיות נלהב, מחושמל. וזה עובד, עובד מצוין גם. טוב, בוא נקרא, יש לכם עוד זמן? אתם ממהרים את השום מקום? כי הצרפתים לא הגיעו, אני לא אצלתי. זה לא עבור. זה לקוח לראות הקודש. א', אני חושב. אל תקשקשו לדפים רק.
פסקה קוף למד זין. את תחיית הקודש. לעת כזאת, שתחיית האומה מתעוררת, והיא בכל יום יוצאת מן הכוח אל הפועל בגוונים שונים. וכל העולם כולו הולך ורועש ברעש מלחמה. הוא כתב את זה במלחמת העולם הראשונה. מה יצא מהמלחמה הזו? הוא מסביר. שמגמתה הנסתרת של המלחמה, אשר רק לאלוהים פתרונים, היא בוודאי העמדת תיקון העולם במלכות שדיים. זה מעניין, הוא אומר, רק לאלוהים פתרונים, ובסוף הוא מתחיל לתת פתרון. איפה מצאנו את זה בתנך? יוסף. לאלוהים פתרונים, ספרו לו על מי. מה לי אלוהים? רוח השם אשר עליו. אותו דבר. היא בוודאי, אומר, ללא כל ספק. העמדת תיקון העולם במלכות שדיים. זה מה שיצא מהמלחמה הזאת. איך? על ידי שיבתם של ישראל לבית צרון. מה יצא מכל מלחמת העולם הראשונה? כלום, שום שינוי פוליטי. דבר יחיד, חבר העמים החליט לתת את ארץ ישראל לעם ישראל, על פי התנך. ואז הם מינו את בריטניה כלהיות עוזר. בסוף הם בגדו בתפקיד. איך נתקשר הרב למלחמת העולם? אחר כך היה כזה חשבון נפש, מה עושים. אז ה-SDN, זה נקרא, חבר העמים זה הסבא של האום. בסוף זה מת. ומה יצא מזה? רק החלטה אחת. אחר כך זה התפרק. שמגיע עם ישראל בית לאומי, ודווקא בארץ ישראל, פי התנ"ך. למה הם הגיעו לזה, כאילו, לבית לאומי? מה קורה לזה בכלל לדון בזה? אינטואיציה פנימית שכל הקטסטרופה נובעת מזה שהלב הפסיק לפעום. צריך להחזיר את הלב למקום. איך מסבירים את זה לעצמם? לא יודע. וכיוון שלא יודעים להסביר, לפעמים מחבלים, לפעמים דופרים. וזה מה שיצא. וזה הוא לא אמר אחר כך, הוא אמר זה לפני. כן, זה לא היה קשור לזה? לא. לא. אז היא בוודאי עמדת תיקון עולם. כל העולם הולך להשתנות עכשיו. איך? על ידי שיבתם של ישראל לביצרון. להיות עם נכון ונישא. מעוטר מכל כוחותיו וסגולותיו. שעל ידה יאיר האור המבהיק, האור האלוהי, שיתגלה בכל אורחות החיים. תאמר, מצוות, שולחן ארוך. בכל חיי, כל חי. כל האנושות. אלו יקבלו שבעה מצוות עיני נוח, ומוסר, וכו'. ובכל סדרי התבל. במשטרי העמים. כלומר, לא יהיה יותר משטרים שמדכאים את הנתינים שלהם וכו'. במהלכי הרוח אשר לאדם בכלל. וגם צבאות מרומים הולכים מהם ומתקנים. כלומר, שיבת ישראל לארצו זה לא רק מתקן פה בעולם הזה, גם בעולם העליון הולך ומתקן. מחשקי החורבן ומאסרי השכינה במעמקי גלותה הולכים ומתפטרים. כי שכינתה בגלותה, זאת אומרת, היא הכרה בשם השם בעולם, כל זה ייפתח בחזרת ישראל. השלשלאות אשר רגליו של משיח אסורות, בהן הולכות, אסורות בהן הולכות ומשתמרות. משיח היושב על פתחי רומי, עכשיו הוא השתחרר. אתה דווקא אומר, הרגלי משיח, כלומר, האחיזה הקרקעית, לא רק הרעיונות המיסטיים של המשיח. אז זה ישנה ממשית את העולם הריאלי. מתפרקות ונעשות כנעורת לפני אש, כלומר, כל מה שחסם את הופעת המשיח, יישרף על ידי אורם של ישראל. כחוטי משתן דקים שעוברים בין להבות מוארות. אף על פי שהתחייה הלאומית בישראל וסימני תחיית הרוח של האדם הכללי הם נראים רק על פי צדדים חיצוניים וגופניים. זאת הרב הוא לא נאיבי. יגידו מה, אתה חולם? תראה על מה מדברים. רק על בניין החומר, כלכלה, ביטחון, וגם אצל אומות העולם, זה ההתפתחות המדעית. איפה הקודש פה? הוא אומר נכון, אני רואה את זה. אז אף על פי שהתחייה הלאומית בישראל וסימני תחיית הרוח של האדם הכללי הם נראים רק על פי צדדים חיצוניים וגופניים. הם המבשרים, רק סימפטומים. הם מבשרים שהבניין הרוחני ואור הנשמה העליונה בכל סדריה הולכו ונבנה. כמו שהעובר מתחיל להירקם, בגלל שהנשמה מתחילה להגיע. הוא מכין, הוא יסוד לנשמה. נשמת ישראל הולכת להופיע, לכן צריך לבנות. זה כאילו כלי הרב. כן.
כלי קיבול של נשמת ישראל, ולא יכול להופיע בעם רצוץ. ואור ישועה שמימית הולך ומתחשף בהמון גלי זהבי פזיז. הגיע הזמן להתקרב כל חושב מחשבות. אתם שומעים? הוא בונה לכם. הגיע הזמן להתקרב כל חושב מחשבות. כל הוגה, כל מליץ, וכל אשר רוח השם נוססה בו, לתשוקת הופעת רוח הקודש. לזה אנחנו צריכים לחתור. ולא פחות מזה. הבא ושוטף על ידי מעמק היגיון ורזי תורה. זה המסלול להגיע לרוח הקודש. יש לנו ממשיכי החכמים לתורת הנגלה, ממשיכי הנביאים לתורת הנסתר. בחופש רוח, בבינה, בברכה, בהיגיון גדולה. מעניין, היגיון גדולה אומר. היגיון גדולה. ובעבודה מטוהרה. כמובן, צריך להיות אדם טהור, מכל הרפש של העוונות, וגם במידות טובות, נשגבה ונישאה. זאת אומרת, כל הזמן חושב על עידנים נשגבים וכולי. מה זה? עכשיו, אתה שייך לקודש, אז רוח השם מדברת מתוך גבולך. ורוממות קודש זאת, היא מתגלה על ידי יחידי הסגולות. וכל אשר יחזה מרוחו איזה סימן, תגיד מה, אני לא יחיד סגולה. צריך להיוולד ככה, עם עמדה וכחול. לא, אין אצלנו אריסטוקרטיה של תלמידי חכמים. התורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה יבוא ויטול. אז איך אני אדע אם אני שייך לזה? הנה, אתה נכנס לקריטריון. כל אשר יחזה מרוחו איזה סימן, אפילו כהה, מבשורת קודש זאת, יוסיף אומץ להטות אוזן לסוד צייח עליון. מה זה הבשורה הזאת? אתה מרגיש שייך לזה, שזה מדבר לך. מה, שתחילת המסיון מתחילה? תורת ישראל, תורת הרזים, תורת האמונה. אתה מרגיש שזה מחשמל אותך. סימן זה שאתה נורא מזה. יש אחרים, אני מזהה אותם מיד. אני אומר, עוד חמש דקות הוא יצא משהו הרחוב הזה. הוא מתפרק פה, הוא משתגע. כמו אדם מאוד פרגמטי. זה מה הוא מקשקש, אתה מזוקן על זה. הרעיונות הזה מוזרים. דבר, חוד שבת, מוקסה, כלי שישי, כלי רביעי, זה דברים קונקרטיים. על מה אתה מדבר פה? אתה מדבר את זה. הוא לא בנוי בזה. וזה ירוס אותו גם. לא צריך לחוס עליו, זה כועסים, מה? הוא יצא מאמצע שיעור, אין לו נימוס. טוב שהוא יצא, לא מתאים לו, זה הורס אותו. אז עוד פעם. כל אשר יחזה מרוחו, איזה סימן, קלוש אבל, שמתחיל. אפילו כהה, מבשורת קודש זאת, יוסיף אומץ להטות אוזן לסוד שיח עליון. תתעמק עוד יותר. להתנסה ממה להגות רוח והשכל האנושי, המוגבל, ולהתהלך ברחבה, ברומות מטעה בשמי קודש עליון, שאור רוח גניזת קודשים, וריח הטוב של משיח אלוהי יעקב הולך ומזדלף בהם. המשיחיות היא תופיע על ידי רזי תורה. עטו אוזניכם ולכו אליי, שמעו ותחי נפשכם, ואחותה לכם ברית עולם חסדי דוד הנאמנים. טוב, עמוד כאן היום, צרפתים הגיעו. ביי ביי.